חברים וחברות, בואו נאמר את האמת. למרות הפרידה הקשה שלנו מגלית דיסטל, למרות שיש לנו גיבורת על כמו גל גדות, ולמרות שיש לנו הרבה מאוד ישראלים עם כוונות טובות ואנגלית מרשימה, ישראל קיבלה נוקאוט בסיבוב הראשון בכל הנוגע להסברה. השאלה היא, האם עדיין אפשר לתקן ולהתנהל אחרת בזמן מלחמה? נמצאים איתי כאן הפרופסור אייל זיסר, מומחה למזרח התיכון מאוניברסיטת תל אביב. אלי בסקין, מייסד קבוצת לוחמי רשת, ומרים יונס, אקטיביסטית ויוצרת תוכן. גבירתי, רבותיי, שלום לכם. אז אני רוצה לשאול ככה, קודם כל אותך, פרופסור זיסר, כשאתה מסתכל על התמונה הכוללת של מי מנצח בנרטיבים כאן אצלנו בשכונה, נראה לי שלמרות הזוועות ולמרות הדברים המזעזעים שראינו, חמאס, האנדרדוג, לוקח בסיבוב הזה. אתה מסכים איתי? אני לא משוכנע לגמרי. אני חושב שכל אחד דבק בעמדות היסוד שלו. כלומר, אנשים, העובדות, וזה המצב היום בעולם, לא רק לגבי הסוגיה הזאת, אלא בכלל, וזה גם היה מאוד מאפיין את החברה הישראלית בימים של טרם, כשהיינו עוד בגלגול הקודם שלנו. לכל אחד יש עמדות יסוד, והוא הולך לעמדות היסוד האלה, והעובדות לא מעניינות אותו. ואז אנחנו רואים את התקשורת הערבית, אל ג'זירה, אני עוקב קצת אחריה מהיום הראשון, זה לא עניין אותה, היא מתייצבת באופן מובהק וברור לצד ה... לצד הפלסטינים, צריך להגיד גם בכאב, לצד החמאס, וכך השמאל בעולם וכך הקהילות המוסלמיות. ומצד שני, זה דבר שאני חושב מייחד את הסבב הזה של האלימות או את המלחמה. אנחנו רואים את העולם הנאור. מה זה העולם הנאור? זה לא חוגי השמאל הפוסט-קולוניאליים או הקהילות המוסלמיות בוושינגטון, זה האליטות במערב שמתייצבות באופן שאותי מאוד הפתיע לצד ישראל, כי הן מזהות את זה לא כמאבק בין ישראל לפלסטינים, אלא כמאבק בין המערב והנאורות והקדמה לבין אויביהם. ולכן בעולם של ימינו העובדות פחות חשובות, כאילו חשובות עמדות היסוד, וכל אחד לכן גם הולך ומסתכל בערוצים שלו וברשתות החברתיות, ומסתכל על מה שנוח לו, וזו כן. הקריאה, זו הקריאה שלי. אוקיי, טוב, בואו כאן חברים באולפן. אתה אלי נדמה לי מנהל קבוצה שיש בה הרבה מאוד משפיענים, נכון? הרבה מאוד מסבירנים אם תרצה. נכון מאוד. אני רוצה לשאול את שניכם שאלה כללית. יש דבר כזה הסברה ישראלית ב-2023, ואני לא מדבר בקטע של ביקורת, אלא עובדתית. יש קו כללי כזה, זה אפשרי בכלל? אני חושב שהדבר הזה מתחיל עכשיו. הקמתי, אני יחד עם צבי פרנק, את קבוצת לוחמי רשת, שבעצם יש לנו שתי מטרות. המטרה הראשונה היא המטרה המיידית, וזה בעצם לאפשר לצהל את אורך הנשימה בשביל להשלים את מה שהם עושים כרגע. המטרה השנייה, שהיא בעצם מטרה קצת יותר ארוכת טווח, זה להרים מערך הסברה אסטרטגי אזרחי, כי נמאס לנו להפסיד במלחמה הזאת, ואנחנו קיבלנו עכשיו, עם מרכאות כפולות מכופלות, מתנה מחמאס, שהם יוכלו לעשות את כל זה בשקט מושלם, בלי צילומים, בלי כלום. הם דאגו לתעד את הכל, הם דאגו להעלות את הכל לרשתות, וזה נכס מטורף. אוקיי, זה נכס הסברתי, אבל האם יש מנצח לתזמורת? כלומר, יש מישהו מלמעלה שאומר לכם, עכשיו כולם תתקפו את הניו יורק טיימס ששיקר לגבי בית החולים, או לקח את הנרטיב של חמאס, או איך זה עובד? קודם כל לא. אין, זאת אומרת, אני לפחות אישית לא קיבלתי שום איזה הוראות או משהו. אולי כן יש קבוצות באמת של אנשים שלוקחים את זה על עצמם ואומרים, יש פה נקודות מאוד מרכזיות, בואו נעשה, נייצר איזה נרטיב נגדי. אבל אני חייבת להגיד שההסברה בעולם הערבי נתפסת, המילה הסברה בעולם הערבי כן נתפסת כמשהו שהוא ציני ומצחיק, ולכן לקרוא לזה הסברה זה קצת זה גם כמו יורים לעצמנו ברגל, כי הערבים מבינים, רגע, הם עושים הסברה, אז הם צריכים להסביר את עצמם. לעומת זאת, מה שאני מרגישה זה שבמקרה, מה שקרה עכשיו היה אירוע שהוא באמת יוצא דופן, שפתאום האנושיות שיצא, הייתה הרבה יותר חזקה מאשר לנסות לעשות הסברה. את משחקת, ובמרכאות כמובן, את פועלת במרחב הדובר הערבית, נכון? נכון. אמר פרופסור זיסר, כל אחד מתבצר בעמדתו, ואנחנו היינו בטוחים שבגלל מה שאלי אמר כאן, הזוועות האלה שצולמו,
יש פה כלי משמעותי. האם הכלי הזה יכול להחזיק מעמד לאורך זמן כשפועלים בהסברה? כי מיד יש תמונות נוספות שמצטרפות, פעם זה מטוס ופעם זה טנק ופעם זה זה. אני חושבת שהם מספרים לצערי, כשאנחנו רואים באמת את התקשורת הערבית ומה שהם מראים ותמונות ההרג, הילדים, המשפחות, האימהות, הנשים הצורחות, אין מה לעשות, זה נוגע יותר. אבל גם לנו, היו ילדים ונשים ואבות שקפצו על רימונים. ושוב קופצים על מספרים, רגע, אצלם זה 1,200, אבל אצלנו זה כבר 7,000, 8,000, 9,000. ישראל נוקמת, ישראל הורגת סתם. אז זה תמיד הנרטיב הזה שהוא פשוט, למי שמסתכל מבחוץ כמובן, הוא לא נרטיב שווה. אוקיי, אז תכף אני אשאל, אלי, מה עושים, כשאתה מסתכל על כל החבר'ה שיושבים אצלך, כמה יש שם? 5,000 איש. 5,000 שכולם כל היום עושים הסברה בשפות שונות? ברמה כזאת או אחרת, כן. מה הם דוחפים קדימה, כאילו, לפרונט? אז ישנו את האתר hamasisisis.co, שבעצם האתר הזה הוא, אספנו ותיארנו את כל ה... זה היה השטג בהתחלה, נכון? זה התחיל כהשטג בטוויטר? זה התחיל כהשטג, ומיד אחר כך הקמתי את האתר hamasisisis.co, בדיוק בשביל לתעד ולרכז את כל הדברים בעצם שעשה החמאס בעוטף עזה. כמה כניסות יש לאתר הזה נגיד? אנחנו מדברים על, הוא לא קיים הרבה זמן, מעל 100,000 כניסות, אבל מה שחשוב יותר זה לא רק הכניסות, אלא לאן זה הולך, כלומר, מאיפה האנשים נכנסים לתוך הדבר הזה. כי את העולם אפשר לחלק לשלוש קהלים עיקריים. יש את התומכים שאנחנו לא צריכים לשכנע אותם, הם בעדינו, הכל בסדר. יש את המתנגדים שאין מה לדבר איתם, ויש את כל המתנדדים, שזה בעצם 90% מאוכלוסיית העולם, שהם בכלל לא נחשפו למה שקרה בעוטף עזה, ואנחנו, על ידי האסטרטגיה שלנו, אנחנו חושפים אותם בתוך הטוויטים העוינים, חושפים אותם לזוועות האלה. וזה בעצם אפשר לנו לצאת מאותה תיבת התהודה שקיימת בכל הרשתות החברתיות, ולתת להם לחוות את הדבר הזה, את הדברים הקשים שחמאס עצמם העלו, וזה עובד בצורה מאוד יעילה. אוקיי, פרופסור זיסר. תקן אותי אם אני טועה, הנה מסקנה אולי קצת מוגזמת, אבל בכל זאת יכול להיות שהיא הדבר. כשאנחנו מצפים מהמערב לבוא ולומר, אוי, היה פה משהו נוראי, ועכשיו ליהודים מותר, ונבין אותם עכשיו, ופתאום נפל לנו הסימון לגבי הטרור האסלאמיסטי, וכל ה, אתה יודע, כל הסיסמות האלה שאנחנו שנים מצפים לשמוע מן המערב, אולי אנחנו חיים בסרט. כי בסוף היחס כלפינו וגם כלפי הפלסטינים, הוא יושב על שנים, עשרות שנים, של דברים שהתקבעו. הנרטיב לא משתנה בבת אחת. יהי אסון ככל, גדול ככל שיהיה. כן, אבל כשאנחנו רואים את התמונות מרחובות לונדון, היום כשמפגינים פרו-פלסטינים מחללים אנדרטאות זיכרון לגיבוריה של בריטניה במלחמת העולם הראשונה, אני חושב שכל אחד מבין שהמאבק כבר הוא לא רק ישראלי-פלסטיני, אלא הוא על המערב, על נפשו של המערב. למרות שאמרתי שכל אחד משוכנע באמיתות שלו ואיננו מעוניין בעובדות, העובדות חשובות, ואני חושב שהחברים באולפן עושים עבודה נהדרת, ולא צריך לשבת בחיבוק ידיים, וצריך לתת תעודות, וחבל מאוד שכמו הרבה דברים אצלנו, מלמעלה שום דבר לא מתפקד, ואין מי שמסייע ותומך. אבל היית רוצה, אבל פרופסור זיסר, אולי המחמאות שלך פה למיריאם ולאלי, הם בגלל שהם פועלים עצמאית, אולי בגלל שאין את היד המכוונת הזו של ההסברה המגוחכת שאנחנו שומעים עליה, הפרופגנדה הזו, שככל שהם יותר עצמאים וטבעיים, כך בעצם גם הם נקלטים יותר טוב אצל הצופים והמאזינים בצד השני. כן, אני לא מדבר על משרד הסברה, שזה באמת היה מגוחך ונותר מגוחך, אני מדבר על העמדה של משאבים, שיקימו אתר, שיש שם סרטונים, שיתנו סיוע כמו דברים אחרים שהמדינה מעמידה, אז שעמותות כאלה או גופים שמתנדבים יקבלו סיוע מסוים, לא מימון, סיוע מסוים מהמדינה, שיגידו גוף שפועל ועומד באיזשהם כללים, אנחנו ניתן לו איזשהו סיוע. זאת אומרת, בין משרד הסברה לבין סיוע בתצלומים, בנתונים, בשרתים, בכל מיני דברים כאלה, יש מרחק גדול, ולזה אני מתכוון שמישהו מריע מלמעלה,
היה יכול לזהות איפה הבעיות, לשגרירויות הישראליות בעולם, לקהילות היהודיות בעולם. יש הרבה גופים שאנחנו צריכים להגיע אליהם, ואנחנו לא עושים את זה. אוקיי. מרים, יש מקום אחד במזרח התיכון שאת יכולה להגיד לי, וואלה, מה שקרה בשבעה באוקטובר שינה את הפרספקטיבה כלפינו, מדינה ערבית? אני לא חושבת ש... אני חושבת שזה באמת קורה בכל העולם הערבי, אולי בצורה ממש איטית, אבל אני כן חושבת שכל בן אדם שראה את מה שקרה בשביעי באוקטובר, יש לו איזושהי ראייה שונה, אבל כן אני יכולה להגיד שאולי בלבנון, שגם חווינו מאוד את הקשיים של ארגוני טרור ומה הם עשו לעם שם, אז פתאום כזה הרזוננס הזה של, עשו אצלנו ככה בעבר ופתאום עושים שם, אז רגע, אז פתאום שם גם התחיל כזה הנרטיב המאוד מוצק לכאורה, התחיל להתערער אצל יותר אנשים. זה מאוד מעניין מה שאת אומרת על לבנון ספציפית. את מכירה היטב את לבנון, את לבנונית במקור. ממש בתחילת המלחמה, אני חייב לספר את זה לשלושתכם, ישבתי באיזה פורום בינלאומי, ספייס בטוויטר, עם עשות אלפי עוקבים ומאזינים, והייתה שם חוות פרלמנט לבנונית. נדמה לי זה היה ביום השני של המלחמה. והיא דיברה על כך, פאולה יעקוביאן, אני חושב, אולי את מכירה את השם הזה, פאולה יעקוביאן, ודיברה ארוכות על כך שהם בחרדה, anxiety ממש, מן העובדה שאולי חיזבאללה, או נסראללה, יגרור את לבנון פנימה. למה? נשאלה, למה את כל כך בחרדה? היא אמרה, אנחנו ראינו מה קרה להם, ואנחנו מפחדים מן האכזריות הישראלית בתגובה. זאת אומרת, העוצמה של האירוע, הפחידה אחרים מהתגובה שלנו, אבל לא בטוח שפתחה את הלב כלפי האטרוסיטיז שאנחנו חטפנו פה. הכוונה שלי כמובן לכך שהפחד שנוצר מהבעל הבית השתגע, זה מה שאולי גרם ללבנונים, גם להסתכל אחרת אולי על האירוע הזה. בהחלט, בראייה של לבנון לא מסוגלת, לא כלכלית ולא פוליטית, לשאת בתוצאות של מלחמה שהפעם הם יודעים תהיה הרבה יותר חזקה, בגלל כמובן גם מה שקרה וגם הרצון להגיע אולי לאיזשהו סוג של פתרון. מה שואלים אותך ברשת, סמס מסקרן אותי כשאת מנהלת איזשהו דיאלוג עם לבנונים? האמת שרוב השאלות הן באמת על החיים בארץ, כי שוב, במדיה הערבית יש הרבה מיסאינפורמציה גם כלפי המיעוט שחי כאן, כן. ולכן זה הדברים הראשונים ששואלים, איך את חיה כנוצריה? אז רגע, אז איך זה כאן? אז אתם מרגישים את הטילים? אז אתם... דברים כאלה של באמת יום-יום, ולא דברים של ברומו של עולם. כן, כן, מעניין. אלי, תגיד, אמר פרופסור זיסר, יד שתיתן, תעניק, מה שנקרא, תפתח את הכיס אולי אפילו, זה יעזור? צריך כסף בכלל בהסברה המודרנית, שבן אדם יושב לבד מול הלפטופ? חד משמעית, כי הבן אדם שיושב לבד מול הלפטופ, יש לו את האלטרנטיבה של צריך לעבוד, ויש משפחה, ויש ילדים, וכולנו עושים את זה בהתנדבות, ויש המון הוצאות שאנחנו לוקחים את זה על עצמנו כאזרחים, בין אם זה הוצאות של שרתים וכו'. וכן, חד משמעית, זה יכול מאוד מאוד לעזור, אבל מה שחשוב... זאת אומרת, אם המדינה הייתה מתקצבת את זה, אפילו לא בהרבה כסף, אבל לא. במשהו שיאפשר קניית טכנולוגיה טובה, ואמצעים נוחים, ומינויים כאלה ואחרים לכל מיני תוכנות עריכה וכו', זה היה מאוד עוזר למי שעוסק בהסברה. חד וזה משמעית. לא הרבה כסף. חד משמעית, זה היה מאוד מאוד משמעותי, ויש בזה גם משהו מאוד אותנטי שזה לא מגיע מלמעלה. כמו שאמרנו, כל אחד לוקח את הזווית שלו סביב הדבר הזה, לא רק שזה אותנטי, אלא זה גם מאפשר לבחון כל כך הרבה תגובות חדשות, כל כך הרבה תגובות שונות שלא מגיעות מלמעלה, ואז רואים מה עובד יותר טוב, מה עובד פחות טוב, ומתקדמים ככה. פרופסור זיסר, מה שנקרא, אנחנו נותנים לפרופסור עם את המילה האחרונה. תן לנו ככה הסתכלות רגע קדימה בפרספקטיבה של היום שאחרי המלחמה. הסתכלו עלינו שונה לדעתך? אז שני דברים. אחד, בעולם הערבי, הרי רק בעשור האחרון נחשפנו למלחמת אזרחים בסוריה, 500,000 הרוגים, היו ימים שבהם 1,500 הרוגים שנטבחו בהתקפות של נשק כימי, אז העולם גס בדבר הזה, ואנחנו רואים גם באוקראינה, אחרי יום-יומיים שוכחים. אבל הדבר השני, אני חושב שבאופן מובהק בעולם הערבי, אבל אני חושב שגם בעולם, ההסברה הכי טובה, לא נעים להגיד, זה הכרעה ישראלית, זה ניצחון ישראלי, כזה מה שיזכרו וגם על זה מה שמסתכלים. בסדר, זה הורג את זה, העולם רגיל לזה, העולם שבע מזה, אבל הקרנה של חולשה לעומת הקרנה של עוצמה,
הכרעה מאוד ברורה, זה דבר שהעולם יזכור, וזה גם דבר שהעולם יעריך. זאת אומרת, זה לא נעים להגיד את זה, זה לא פוליטיקלי קורקט. זה נעים מאוד, בטח שאנחנו נמצאים בצד המותקף, פרופסור זיס. אנחנו, נעים לנו מאוד לנצח, ואני חושב שדבר אחד לא אמרנו פה בשיחה הזו, ואולי זה טוב, לא הזכרנו את המילה צריבה. אבל צריבת תודעה בהקשר הזה ל-20 שנה קדימה, ל-30 שנה קדימה, אולי זה מה שצריך לקרות, וזה מתחבר לגמרי מה שאתה אמרת. פרופסור זיסו, תודה רבה לך, אדוני, שהיית איתנו, גבירתי ואדוני כאן באולפן, תודה לכם ותודה רבה על העבודה שאתם עושים, בהצלחה גם בהמשך. ולכם, צופינו היקרים, צופותינו היקרים, לפני סיום נזכיר להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרטיבי, תודה רבה. על ההשתתפות שלכם, אתם השותפים והשותפות שלנו, והערוץ הזה קיים רק בזכותכם ובזכותכן, ואנחנו מאחלים לכם יום טוב, ימים טובים ושקטים יותר, שימרו על עצמכם, להתראות בפעם הבאה.